אז איך לגרום לו להתאהב בך? אז ישר תגידו לי, כשאני אתן לכם את שלושת הדברים, גברים לא עושים כאלה דברים, זה לא גברים של היום, הם לא כאלה, אין גברים כאלה, אז אני אגיד לך, גברים עושים את הדברים האלה כל יום, גם אני עושה את זה, רק הם לא עושים את זה לך, והם לא עושים את זה לך כי את לא מבקשת ולא דורשת שהם יעשו את זה, ואת לא יודעת לשים את העמדה הנכונה. אז מכאן בוא נגיע לאיך שלושת הדברים שגורמים לגבר להתאהב. אחד, מבקשים ממנו לעשות דברים. גברים צריכים לעשות עבורך. כשהם עושים עבורך, זה מה שנקרא איקאה אפקט. כשאתה מרכיב את הריהוט של איקאה, הריהוט העלוב הזה מאיקאה שאני כל כך אוהב, אתה מרגיש קשר אליו כי אתה הרכבת אותו. אז זה איקאה אפקט. כשהוא עובד בשבילך, הוא מתאהב בך, הוא נקשר אליך. תבקשי ממנו לעשות דברים, ותתפלי. אנחנו עושים, אנחנו רוצים לעשות, אנחנו נעשה דברים בשבילך. רק תרגישי ראויה ותבקשי. דבר שני, אף פעם אל תהיי במקום שלתת לו את ההרגשה שהוא יתקבל לעבודה. הוא רק מועמד, אני נותן לך את האפשרות לחזר אחריי. בטח לא לשאול אותו, איפה אני עומדת אצלך? מה אתה מרגיש לגבי היחסים? מה זה? אני מתקבלת אצלך לעבודה? אני נותן לך את האפשרות לחזר אחריי. אתה מועמד לא רע, הכל בסדר, אתה יכול להמשיך חזר. לא יודעת איפה אתה עומד עדיין. נשים פחדות להגיד את הדבר הזה, זה רק עוזר לגברים, הם צריכים מוטיבציה, הם צריכים לכבוש, הם צריכים לרוץ אחריך, זה נותן להם את ההורמון הנכון במוח. אז תמיד שהוא יהיה בהרגשה שהוא רק מועמד, ואני עדיין לא יודעת איפה תומד ונותנת לך לחזר אחרי. ושלוש, כן, הנושא הכי חשוב, סקס. אני לא אומר לא לשכב איתם, הבטח לא לשכב איתם מוקדם אם את... זה שובר אותך, זה גורם לך להיקשר, זה גורם לך חרדות נטישה. לא, אז אם ככה, את הרחיתו עד הסוף. אבל בכל מקרה, כשיש אירוע מיני, מה שחשוב שאחרי האירוע המיני ללכת אחורה, מה שקורה לנשים בדרך כלל אחרי אירוע מיני, הן מרגישות קשורות אליו, הן מרגישות הורמונים שגורמות להרגיש אהבה, קשר ואינטימיות, והן רוצות יותר, ואם אין יותר, או אם יש ריחוק, אז הן מרגישות חרדת נטישה. והגבר לעומת זאת, הוא מרגיש איזשהו סוב הקל ואיזו תחושה של קיבלת שלו והוא רוצה לנוח טיפ-טיפה. לכן, תמיד אחרי משהו מיני, ולא משנה כמה משהו המיני הזה, את זאת שצריכה ללכת אחורה, לעמוד בחזרת הנטישה שלו ולתת לו לתחילת הנטישה שלך, ולתת לו תחושה שמעכשיו הוא צריך לא להתחיל איפה שהיה קודם, אלא עוד יותר נמוך ממה שהיה קודם. יותר נמוך ממה שהיה קודם. בשביל לכבוש אותך. זה התחושה שאת צריכה לתת. עכשיו זה משרת פעם, אחד זה מרגיע אותך כי הלכת אחורה. רגע אחד הלכת אחורה, נשם, אפילו שאתה חמוד והסקס טוב, רגע אחד, בוא נדבר ביום חמישי. ושתיים, זה מרגיע אותו, כי הוא אמנם הוא נהיה עצבני טיפה, אבל זה ככה אנחנו רוצים אותו, קצת לא רגוע, לא לגמרי, וישמן ישרון ואיבת. אלא אנחנו רואים אותו טיפה בלחץ, הוא לא יודע מה העניינים, וואלה, לא התלהבת מהסקס שלי, היה כיף, אבל רק יום חמישי. ומצד שני זה לא לוחץ לו שהוא חתם על איזה צ'ק ועכשיו יש לו בת זוג והחופש שלו, החופש שלו נעלם. לא, להפך, הוא בכלל לא חושב על החופש שלו, הוא אומר, יואו, אולי איבדתי אותה. זהו, תעשית שלושת הדברים האלה והוא התאהב בך. גברים עושים את הדברים האלה, רק צריך לעמוד מול זה. ואולי אני אעזור לך בסיפור קטן. פעם הייתי באלנבי, עוד שישנתי, באתי לקנות סיגריות. אני נכנס לחנות תנה של סיגריות, אז לפני שהכביא את כל הסיגריות וזה, לפני בתור היה איזה בחור, הוא קנה סיגריות, ואז המוכר החזיר לו עודף, הוא אומר למוכר, סליחה, אני נתת לך שטר של 100, לא של 50. המוכר אומר לו, לא, אתה נתת לי שטר של 50, לא שטר של 100. הבחור אומר לו, לא, אני נתת לך שטר של 100, לא של 50. המוכר אומר לו, לא. ואז הלקוח אומר לו, אני לא מתווכח איתך. כנראה לא הבנת טוב, אני אומר לך. עכשיו, הוא לא אומר את זה בעבריינות, הוא אומר את זה באיזה סוג של ביטחון, מיד המוכן נתן לו את העודף הנכון, מיד. אני זוכר שמאוד התרשמתי. היה לו את הביטחון של אני יודע מי אני, אני יודע שאני יודע מה שאני אומר. זה הביטחון שאת צריכה, גם אם אין לך, את צריכה להתנהג בביטחון הזה. אני שווה ואני ראויה, ואת מי יבקש מהגבר את מה שאני ראויה. וכשתתנהגי ככה, הם יתנהגו אליך ככה.